לולו הג'ירפה, מאת מנחם פוסי רגב, אייר נדב גל, מצגת פוסי. לולו הייתה ג'ירפה. לא גבוהה מדי, לא נמוכה מדי. לולו הייתה ג'ירפה בדיוק במידה שג'ירפות צריכות להיות. לולו הייתה ג'ירפה חמודה מאוד. אבל ללולו הייתה בעיה. היות שהיה לה צוואר ארוך, היה לה קשה לבטא אותיות שמבטאים בגרון. לכן תמיד במקום האות ריש היה יוצא לה למד. ללולו גם הייתה לשון משורבבת, והיה לה קשה לבטא אותיות שמבטאים בעזרת הלשון. לכן במקום האות למד היה יוצא לה ריש. כשהיו שואלים אותה, היי, מי את? אני ג'ילפה, ושמי רורו. וזה היה נשמע מצחיק. יום אחד בשעות אחר הצהריים יצאו החיות לשחק במגרש שמאחורי. בשכונה של החיות מגרש המשחקים תמיד הוא מאחורי משהו, לכן קוראים לו המגרש שמאחורי. הם שיחקו בסוס ארוך, צפרדע קופצת, פרה עיוורת ועוד כל מיני משחקים שחיות אוהבות לשחק במגרש שמאחורי אחרי הצהריים. בדיוק אז, ואולי קצת אחר כך, הגיע לולו למגרש, ואז כל החיות עברו לשחק במשחק לצחוק על לולו. הם שאלו, מי את? היא ג'ילפה, ושמי רורו. איזה רגליים יש לך? הם שאלו. קדימה לגריים הלוקות, מאחול לגריים דלות. צחקו החיות בקול רם, שהן רוקות ברגליים ושואגות בקולי קולות. גריים הלוקות, קרא רון העכברון והוסיף, בטח יש לה גם זנב קצל. צחק וצחק, מרוב צחוק ברח לו פיפי קטן. העיניים של לולו מלאו דמעות. היא הזדקפה מלוא קומתה ואמרה, תדעו לכם, זה מעריב מאוד. אני רוחה ולאשר לכם, אני ערך ודי. החיות שוב פרצו בצחוק אדיר וצחקו יותר כאשר נדב הארנב שאל, מה זה מעריב מאוד? לולו התחילה לקרוא עיתונים? בדיוק אז נפתחה דלת בקרקע, ועופר החולד יצא החוצה כשהוא רוטן וצועק. די, מספיק כל הזמן! בום בום בום, טרח טרח טרח. אי אפשר עם הרעש הזה. למה מהומה? למה? כאשר למטה חולד קטן מנסה לחשוב מחשבות חשובות. עופר החולד היה קצר רואי עד מאוד, היה קצר רוח עד מאוד, לכן חזר על כל משפט פעמיים. למה מהומה? למה? שאול החתול ובוקסי הכלב הסבירו לעופר על לולו והצחוקים. זאת בעיה? בואי הנה.
תתכופפי הארוכה. עופר היה קצר רואי, קצר רוח וגם לא מנומס ביותר. לולו התקרבה לעופר והתכופפה. שימי לב, אמר עופר, היום את ג'ילפה. תגידי, אני ג'ילפה. לולו, שבמקום למד הייתה אומרת ריש, חזרה ואמרה, אני ג'ירפה. תגידי, שמי רורו. לולו, שבמקום ריש הייתה אומרת למד, חזרה ואמרה, שמי הוא לולו. עכשיו ביחד, אני ג'ילפה ושמי רורו. אני ג'ירפה ושמי לולו. אני ג'ירפה ושמי לולו. אני ג'ירפה ושמי לולו, קראה בחיוך גדול על פניה. שיהיה פה שקט, בלי בום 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 וטרח טרח טרח. יש חולת קטן שצריך לחשוב מחשבות חשובות. סגר את הדלת ונעלם מתחת לקרקע. החיות נותרו ללא מילים. תופעה נדירה אצל החיות שמשחקות אחרי הצהריים במגרש האחורי. אפילו רון העכברון פער את פיו ותימהון ונשאר אילם. רק שפי הינשוף, ששתק כל הזמן, נשף ואמר. לפעמים אלו שלא רואים הכי טוב, הם אלו שרואים את הפתרון בבעיה. בצעדים קטנים ניגש רון ללולו ואמר, לולו, איזה כיף לך שאת כזאת גבוהה. את יכולה היום לראות את יום המחר. אני יכולה לראות את יום המחר. מחר יהיה יום נפלא. אופס. מחר יהיה יום נפלא.